שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט דוקטור אימא. פרק מאוד ייחודי ורלוונטי לתקופה שלנו, אבל רגע אני אציג את עצמי למי שלא מכיר. אני דוקטור ענבל כהן מידע, אני יועצת חינוכית, מדריכת הורים, מאמנת מדיה, ובמילים פשוטות אני עוזרת להורים לעשות בחירות חינוכיות אמיצות מחוץ למסגרת ובתוך המסגרת. קצת מוזר להגיד בתוך המסגרת, בתוך ימים של מלחמה, שבה מערכת החינוך סגורה לגמרי. אבל אני לא יודעת מתי תקשיבו לפרק הזה, אני מקליטה אותו במרץ 2026, אנחנו בעיצומה של מלחמה עם איראן. מוטיבציה להקלטת הפרק הזה הייתה הרצאה שהעברתי בשבוע שעבר, פנה אליי סמנכ"ל של עמותה שעוסקת בחינוך, חינוך למסכים, ואמר לי, אני רוצה שתבואי לדבר עם ההורים אצלנו, כולם מטפסים על הקירות, משתגעים בבית עם הילדים, אני יודע שעשית חינוך ביתי 16 שנים, ואני בטוח שיש לך טיפים והמלצות מה לעשות עם הילדים בבית. האמת היא שמיד הסכמתי להגיע, מבחינתי כל מפגש עם הורים הוא מבורך, ובשלב הזה גם לא ממש סיפרתי לו איך אני הולכת לפתוח את ההרצאה. אז את ההרצאה להורים פתחתי במשפט גדול כזה, מתנוסס על שקף מעוצב בקנווה, וכתבתי עליו, זה לא חינוך ביתי. עכשיו, הפרק שלנו הוא לא על חינוך ביתי, אני רק אסגור לנו רגע את הפינה הזאת, ואני גם אומרת לכם שיש פרק בפודקאסט שהשם שלו הוא ממש זה. קוראים לפרק, זה לא חינוך ביתי, הקלטתי אותו בקורונה, ושם אני ממש מסבירה למה הסיטואציה שבה נסגרת מערכת החינוך בגלל איזשהו איום, זה לא חינוך ביתי. המשכתי בהרצאה, ובכל זאת אמרתי להם, תראו, הגעתם, חשבתם שאתם הולכים לשמוע על חינוך ביתי בזמן מלחמה, אז אני אגיד לכם רק כמה מילים על חינוך ביתי ונמשיך. אז אמרתי ככה, במשפט אחד, חינוך ביתי זה אומר לגדל את הילדים בבית בלי מערכת חינוך חיצונית. אז אמרתי את זה וחיכיתי כמה שניות, היה לי ברור שמישהו יקפוץ ויגיד, מה זאת אומרת, כולנו עושים את זה עכשיו, מגדלים את הילדים בבית, אין מערכות חינוך. אבל אמרתי שם ואני אומרת גם כאן, המהות של החינוך הביתי זאת הבחירה. לא רק שהחינוך הביתי זאת בחירה שעושים הורים, חינוך ביתי זאת בחירה שלמה וראשונית. זה אומר שההורים קודם בוחרים לגדל את הילדים בבית, ואז מסדרים את שאר החיים מסביב לבחירה הזאת. ולמה ממש חשוב לי להגיד את זה? האמת שיש סיבה אחת מרכזית שבגללה אני מדגישה את זה. אם במקרה עוברת או עברה למישהו מכם מחשבה על חינוך ביתי, ואתם חושבים שככה נראה חינוך ביתי, אז זה אוי ואבוי מבחינתי, זה שירות מאוד גרוע לחינוך הביתי. חברים, אני אגיד את זה במשפט אחד ונסגור את האירוע, מה שקורה עכשיו זה לא חינוך ביתי. אז השארנו קו לגבי זה, אז זה לא חינוך ביתי. מה זה כן? מה קורה עכשיו בתוך המצב הזה שהורים וילדים בבית? מה זה? מה זה? איך קוראים לזה? אני ניסיתי לחשוב על כל מיני משפטים והגדרות, ואז הבנתי שזה ממש ברור. ברור מה קורה עכשיו. מה שקורה עכשיו הוא משפחה במלחמה. אנחנו, כל אחד מאיתנו, חלק ממשפחה במלחמה. וזה גם השם של הפרק שלנו, והנושא שלנו להיום, משפחה במלחמה. ועכשיו אני מזמינה אתכם לקשב מקסימלי, כי הדקות הקרובות שאני אדבר, זה הלב של הפרק, זה הפיצוח הגדול שעשיתי כשבניתי את התוכן להרצאה שהכנתי לשבוע שעבר וגם לפרק שלנו, ולכן קראתי לזה משפחה במלחמה. אני רוצה גם להגיד שאם תקשיבו ותיקחו ברצינות את מה שאני מציעה, זה יכול לשנות את כל החוויה שלכם בבית עם הילדים בימים האלו, ימי המלחמה הלא שגרתיים, וזה הולך ככה. תחשבו על זה שבכל ארגון יש פרוטוקול חירום, נכון? נגיד בצבא, בטח בצבא, בבתי חולים, בחברות גדולות, בחברות ממשלתיות, בארגונים ממשלתיים, בארגונים ציבוריים, בעסקים פרטיים, קטנים כגדולים, בכל ארגון כזה יש פרוטוקול חירום. כשיש מצב חירום, הארגון לא עובד רגיל, הוא עובר למתכונת חירום, נכון? אפשר להגיד שהנהלים משתנים, סדרי העדיפויות משתנים, לפעמים יש גיוס כוח אדם או שחרור כוח אדם. מה שברור הוא שיש התארגנות למצב חדש, גם אם המצב הזה הוא זמני. לאף ארגון אין ציפייה להתנהל בשגרה כמו בחירום. יש מצב שגרה ויש מצב חירום, לפעמים שני המצבים האלו דומים, ולפעמים הם כמעט הפוכים, וגם לכל ארגון יש מטרות קצת שונות, אבל המטרה המשותפת לכלל הארגונים היא הישרדות
עם מינימום נזק. מסכימים? נראה לי שכן. אני מאמינה שכל משפחה היא סוג של ארגון, ועכשיו, בתקופה כזאת של מלחמה, זה מצב חירום, אוקיי? גם על זה אנחנו מסכימים. וזה לא הגיוני לצפות שהבית שלנו יתנהל כמו בשגרה, או קרוב לשגרה, או אפילו לא הגיוני לצפות שהמשפחה שלנו תתנהל בשאיפה להתנהלות כמו בהתנהלות שגרתית. אני אסביר. המצב השגרתי זה הסדר הקיים היחיד שיש לנו בראש. זה הפרוטוקול התנהלות היחיד שאנחנו מחזיקים. המוח שלנו ימדוד אותנו ואת המצב החדש לפי מה שהוא מכיר בשגרה. וזה, חברים, מוביל לתסכול ממש גדול, לייאוש, לשחיקה, והאמת היא שזה נידון לכישלון מראש, כי המצב הוא אחר ודורש התייחסות אחרת. תכף אני אתן גם דוגמאות וזה יהיה יותר קל להבנה, אבל הרעיון המרכזי הוא לבנות לעצמנו, לבית שלנו, בראש שלנו, אפילו מול הילדים שלנו, איזשהו פרוטוקול חירום משפחתי. ומה זה אומר? זה אומר מה שנחליט. וזה יהיה מאוד מאוד ספציפי ומותאם לכל משפחה. אבל זה יהיה מין הסכם כזה של מה כן חשוב לנו עכשיו ומה לא, איפה אנחנו בוחרים לשחרר ודווקא איפה אנחנו בוחרים להקפיד, מה מוסיפים, מה מורידים. אני אתן איזה שתי דוגמאות על נגיד מסכים ואוכל, שזה נושאים מאוד מאוד פופולריים שמשתנים במצב כזה של משפחה במלחמה, ואחר כך אנחנו נעשה איזה צ'קליסט כזה של עוד נושאים. אז ככה, נגיד שמשפחה מחליטה בנושא האוכל, היא אומרת ככה, בזמן שגרה כל אחד אוכל את הארוחות שלו במסגרת שלו, ואנחנו בקושי יוצא לנו להיפגש לארוחות כמשפחה, ודווקא בזמן מלחמה מאוד מאוד חשוב לנו לייצר 3 ארוחות ביום, שהם העוגנים המשפחתיים, ואנחנו יושבים ואוכלים ביחד. החלטה שקיבלה משפחה. משפחה אחרת יכולה להגיד, אנחנו במצב מלחמה, יש פה גילאים שונים, צרכים שונים בבית, יש פה אוכל פתוח, כל אחד אוכל מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, מה שיש, ואולי סוף שבוע אנחנו יושבים לארוחה משפחתית. סתם החלטה שהחליטה משפחה בזמן מלחמה. לדוגמה בנושא המסכים, משפחה יכולה להגיד, בזמן שגרה, אצלנו המסכים נפתחים רק אחרי שהם חוזרים מבית הספר, ועד לזמן החוגים, אבל בזמן מלחמה, יש התאמות אחרות, כי הילדים נמצאים כל היום בבית. משפחה אחרת יכולה להגיד, דווקא בגלל שכולנו בבית, זו הזדמנות לעשות עוד דברים, ואז אנחנו דווקא נילחם בעניין המסכים, והם לא יהיו במסכים. אני לא אומרת מה טוב או לא טוב, אני רק נותנת דוגמאות להחלטות שמשפחות יכולות לקבל, במעבר הזה בין שגרה לחירום. אבל מסכים, אגב, זה וואחד נושא, ואנחנו ננסה לגעת בו אחר כך קצת יותר בעריכות. עוד נושא האמת שמאוד משתנה גם אצל הרבה משפחות בזמן המלחמה, זה כל נושא השינה. גם סידור השינה, זאת אומרת איפה ישנים בזמן המלחמה, וגם שעות השינה. וזה כמובן מאוד תלוי גילאים, מתי הולכים לישון. נושא נוסף שמאוד משתנה בין שגרה לחירום, זה הוצאות כספיות. נכון, כמו שבארגונים, כשיש מצב חירום, יכול ארגון להחליט שיש לו תקציב מיוחד כדי להקל על הארגון במצב החדש, ויש ארגונים שדווקא אומרים, אנחנו במצב חירום, אנחנו נכנסים למצב חיסכון. אז אותו דבר אצלנו, רק צריך לחשוב על זה, לדבר על זה, לקבל החלטות. אצלנו, לדוגמה, בבית הספציפי שלנו, בגלל שהמצב המלחמה הזה מצמצם לנו מלא הוצאות, אז אני, לדוגמה, בזמן מלחמה, אני מרשה לנו להזמין הרבה יותר אוכל מבחוץ. מבחינתי, אגב, זה גם ווין ווין, מצמצם ארוחות, מצמצם כלים, אבל בסדר, זה שישאר בינינו. אבל מסכים, אוכל, שינה, הוצאות כספיות וגם כוח אדם. אצל כל משפחה היחס מבוגרים ילדים יכול להשתנות בזמן מלחמה. יש משפחות שסובלות מכוח אדם, מחוסר בכוח אדם הכוונה, דוגמה אבא במילואים, אמא בעבודה חיונית, ויש משפחות שהן בעודף כוח אדם, אוקיי? אמא ואבא עובדים מהבית, אולי סבתא נמצאת, יש כל מיני סידורים וכל מיני שינויים אצל משפחות במעבר למצב מלחמה. ועוד דבר זה לגבי עזרה בבית, האם בזמן מלחמה אנחנו מגייסים יותר עזרה בבית, או דווקא מצמצמים? שוב, זה תלוי מאוד בדברים האחרים ובמצב של המשפחה. פרמטר מאוד מאוד חשוב כשיושבים וחושבים על פרוטוקול מלחמה לבית שלנו, זה לזהות כמה פער יש בין השגרה לחירום.
באיזה תחומים המשפחה הזאת מתמודדת עם שינוי קיצוני? אני אעשה פה רגע כוכבית על חינוך ביתי. לדוגמה, משפחות בחינוך ביתי לא מתמודדות עם הורה שצריך לפנות את עצמו כדי להיות עם הילדים. מראש זה הסידור הקיים. נכון שהרבה מאוד משתבש אצל משפחות החינוך הביתי, כמעט הכל, חוץ מזה שההורה נמצא איתם בבית. אבל זה, הפרמטר הזה, הוא דווקא לא משתנה בין שגרה לחירום, אוקיי? אבל דברים כמו אבא במילואים, זה דברים שכבר הזכרנו, אבל אני רגע קצת חוזרת, אז זה אבא במילואים, אחד ההורים בעבודה חיונית, סבתא פתאום לא נוכחת בכלל, יש סבתות שהן מאוד מאוד דומיננטיות בחיים של הילדים, ופתאום בזמן מלחמה הן לא מגיעות, או אפילו סבתא שלא כל כך דומיננטית, ופתאום מגיעה ומטפלת הרבה בילדים. האם עברנו דירה בעקבות המצב? האם אנחנו מארחים הרבה אנשים בעקבות המצב? לדוגמה, השכנה שלי, היא מהיום השני למלחמה, מארחת את ההורים של בעלה, ואת אחותה עם כל הילדים. אגב, אני רואה אותה עושה איזה 6 טיולים עם הכלב ביום, נראה לי שהיא ממש חייבת אוויר. אז הבית שלה, נגיד, עבר איזשהו שינוי בפרמטר הזה, של אנשים נוספים בתוך הבית. גם פרנסה יכולה להשתנות. במעבר הזה בין שגרה לחירום, יש משפחות שהפרנסה לא נפגעת, יש משפחות שהפרנסה מאוד נפגעת, יש משפחות שאפילו יש יותר פרנסה במלחמה, אבל זה בדרך כלל פרמטר שיקרה בו איזשהו שינוי במעבר משגרה לחירום. עוד פרמטר שישנה מאוד את המצב חירום הספציפי שאנחנו נמצאים בו, שזה מלחמה, זה כמה הזקות או התראות יש באזור המגורים שלנו. יש אזורים שהמלחמה כמעט לא מורגשת בהם, למרות שאני חייבת לציין שהפעם במלחמה הספציפית הזאת, זה כמעט חולש על כל הארץ. אבל אפילו הפרמטר שהאם יש לנו בבית ממד, או שאנחנו נדרשים בכל הזעקה להתפנות למקלט ציבורי. זה מאוד משנה. יש ילדים שצריך להעיר אותם באמצע הלילה ולקחת אותם למקלט, ויש ילדים שמראש ישנים בממד בבית. זה מאוד משנה את פני הדברים, אוקיי? זה גם משפיע על תחומים אחרים. תנסו רגע לחשוב על המשפחה אצלכם, על הבית שלכם, מה השתנה, מה עבר שינוי קיצוני מכל הפרמטרים שדיברנו עליהם, מה הכי הושפע, מה נפגע, ואפילו אפשר לחשוב גם על מה השתדרג. אני יכולה לתת לכם דוגמה, יש לי איזו חברה שבעלה במילואים, ואימא שלה עכשיו גרה אצלה. היא אומרת לי שזאת אחת התקופות הכי טובות שהיו לה. יש לה 2 ילדים קטנים, והיא אומרת לי, תקשיבי, אני עובדת מספיקה לעבוד כמה שעות ביום מהבית, אימא שלי מתקתקת את הבית, את הילדים, יש אוכל מבושל, הילדים מבסוטים. היא אמרה לי בכנות, היא אמרה לי, איך חוזרים לשגרה? אז נכון שיש מתח סביב אבא במילואים, אבל היא גם מרוויחה מלא מהמצב הזה. הכוונה בדוגמה הזאת להגיד שלא כל שינוי הוא שלילי. יש גם שינויים שקורים בתוך המעבר הזה בין שגרה לחירום, שהם לטובת המשפחה ולטובת הילדים. אנחנו נסתכל בעיקר על הפער. אז אני מקווה שהחלק הזה הוא ברור ולא מתפזר מדי. אני ניסיתי לרכז את כל מה שעלול להשתנות אצל משפחות בזמן מלחמה, מתוך הבנה שאנחנו עכשיו לא בשגרה, והגיוני שדברים השתנו, ואפילו הזמנתי אתכם לעשות איזשהו פרוטוקול חירום אצלכם, אפילו אם תריצו את הדברים בראש, זה כבר נותן להם תוקף, תהודה, ואנחנו נתבונן פתאום על הדברים אחרת. תשימו לב לפער בין השגרה לחירום, איזה מהדברים השתנו אצלכם, ככל שהפער יותר גדול, נדרשת יותר תשומת לב, ויותר התאמות, ויותר חמלה. כן, חמלה. טוב, אני ממשיכה לעוד משהו, שהוא באותו נושא כמובן. אז ככה, שבוע לתוך המלחמה, אני העליתי סקר בקבוצת וואטסאפ שלי, יש לי קבוצת וואטסאפ, אגב אם אתם לא שם, אני מאוד ממליצה להצטרף, אני אשאיר פה קישור מתחת לפרק. בקבוצת הוואטסאפ שאלתי בלשון נקבה, כי רוב המשתתפות הן אימהות, למרות שאגב לאחרונה נכנסו לא מעט אבות, אז ברוכים הבאים, אבות יקרים. השאלה בסקר הייתה, מה את הכי צריכה עכשיו? והתשובות היו, להשתלט על המסכים בבית, להסתדר עם הארוחות הלא נגמרות, להרגיע את המתח ושינה רצופה. אז המקום הראשון הלא מפתיע, היו המסכים, אחר כך האוכל, אחר כך המתח, ואני כן רוצה, אני אנסה לעשות את זה בקצרה, שלא יצא לנו איזה פרק ארוך מאוד, אני אנסה להתייחס לשלושת הנושאים האלו בפרק שלנו, אבל כל הזמן אני רוצה להזכיר לנו שאנחנו לא בשגרה, הפריזמה היא מלחמה, היא מצב חירום. יכול להיות שיש דברים שהייתי אומרת גם בשגרה, אבל יש בוודאי המון דברים שהם מאוד מותאמים למצב שאנחנו נמצאים עכשיו למצב החירום. ולגבי הנושא של שינה רצופה, אז אני מייחלת לה גם יחד איתכם בתפילות.
טוב, כמה מילים על אוכל ואז על מסכים ואז על סטרס. אוכל, אני אשתף בדעתי הלא פופולרית על אוכל, התנצלותי הכנה מכל המטפלות באכילה רגשית, אני רשמתי לעצמי לטפל בזה אחרי המלחמה, אבל בינתיים אני בהשתדלות עושה הכי טוב שלי ביחס למצב הקיים. אז דעתי על אוכל בחירום, ואולי לא רק בחירום, זה שאוכל הוא מנחם, הוא מרגיע, הוא מחבר, הוא מקרקע, הוא משמח. ועכשיו, גם אם אתם מסכימות ומבינות ומזדהות ומתות על פחמימות, הכל טוב, מאוד מאוד קשה לנהל אוכל סביב השעון עם הילדים בבית. אתם יודעים, לפעמים זה מרגיש כמו איזו ארוחה אחת שלא נגמרת. אני לפעמים מרגישה שלא סיימתי עם הסרוויס בוקר, אני כבר במחשבות ארגונים, הכנות, חיתוכים לסרוויס צהריים, והמדיח, זה לא נגמר. זה באמת באמת לפעמים נדמה שזה משתלט על כל היום. ומי שמכיר אותי יודע שאני לא כל כך נוטה לתת טיפים והמלצות ספציפיות, אני לא יודעת, אני לא כל כך מתחברת לקונספט, אז שלא כהרגלי, אני כן אתן כמה המלצות שבאמת באמת עבדו לי, ועובדות לי אגב עד היום. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, זה נקרא בופה פתוח. מה זה בופה פתוח? אל תדמיינו משהו מסובך. זה אומר שאני מתעוררת בבוקר, ואני מניחה על השולחן כמה דברים. אני יכולה לחתוך פירות או ירקות, מה שיש חברים ברמת הפשוט, תפוח, לחתוך, פומלה שפתחתי אתמול בערב ושמתי המקרר, שמתי ממרחים, קרקרים, איזה לחם, כל מיני דברים שיתנו הרגשה שיש פה אוכל. וזה מיד מיד מרגיע, גם אותי, גם אותם, אפשר לשבת ליד השולחן, לנשנש, זה גם מותאם כמעט לכל הגילאים, יש לי פה ילדים מאוד גדולים, והם עדיין אוהבים שיש דברים חתוכים, אתם מכירים את זה גם שיכולים לעמוד תפוחים שבועות שלמים, ואף אחד לא ייגע בהם, once חתכת, אכלו, אז גם זה מספק לי צרכים פולנים, וגם נותן איזושהי תחושה שיש פה אוכל והכל בסדר. אז זה דבר אחד שאני ממליצה, אגב זה לא חייב להיות רק בבוקר, גם לפעמים יש אחר הצהריים, את מרגישה שלא היה אוכל, ייקח לך זמן להתארגן, לא יודעת משהו, כאילו יש איזה לחץ, חותכים כמה דברים, מניחים על השולחן, הכוונה היא שזה יהיה פשוט, פשוט, פשוט ונגיש. אפרופו פשוט, אז ההמלצה השנייה היא בתקופה הזאת, לבשל אוכל שהוא מאוד פשוט וקל להכנה, ברמת הארוחות בסיר אחד, לזרוק לתנור כמה דברים ארוחה, אולי פעם אני אכין איזה ספר מתכונים, כי יש לי כמה מתכונים ממש מעולים, ברמת 10 דקות רבע שעה, ויש פה ארוחה של הסמכות. אז את זה אגב אני גם משתמשת המון בשגרה, אני לא כל יום מרימה פה ארוחות מקצה לקצה. אבל כשאני כבר כן מכינה ארוחות יותר מורכבות, ואפשר נגיד להקפיא חלק מהם, וואי, אני לא מאמינה שהיא נכנסת לרזולוציות האלה בהמלצות, אבל המון שאלו אותי ואני מרגישה שצריך. אז נגיד אם אני מכינה דברים מורכבים, כמו קציצות שאפשר נגיד לפני בישול להקפיא, או כמו שניצלים שאפשר לפני טיגון להקפיא, ויש עוד דברים כאלה, אז בעצם אני מכינה מראש כמות יותר גדולה, מקפיאה, ואז זה הופכת להיות ארוחה מאוד פשוטה של 10 דקות הזאת שהזכרתי קודם, בפעם הבאה, כי כבר חצי הכנה נעשתה. עוד דבר שאני עושה, הזכרתי את זה גם קודם, אנחנו מזמינים יותר אוכל מבחוץ בתקופת המלחמה. מבחינתי, זה מאוד אפשרי לנו, מאוד לגיטימי, ואיזה כיף שלפעמים צונחת פה איזה פיצה חמה בערב, כולם אוהבים את זה. עוד דבר שהוא עובד טוב אצלנו, לא בטוח שזה מותאם להרבה משפחות, אבל אצלנו המטבח הוא מגרש משחקים של הילדים. זה מגיל מאוד מאוד צעיר. הילדים שלי מאוד אוהבים את המטבח, אני חושבת שזה קשור לזה שאני נמצאת המון במטבח, ואני מאוד אוהבת את המטבח, אז מה שקורה עכשיו בתקופה הזאת, שהם כבר גדולים, לא אותי אמרתי את הגילאים, אצלי הם בת הגדולה שלי בת 17, ויש לי בן 14 ובן 11. שני הבנים שלי, הם מאוד אוהבים את המטבח, הם נמצאים המון במטבח, הם נכנסים, מתנסים, לוקחים מתכונים, אני לא מדברת על הבלגן שנשאר אחרי, שגם בזה אנחנו עובדים, אבל מבחינתי זה ווין ווין, גם אני מחפשת עוד דברים שהם יעשו, תכף ניגע במסכים, ונבין שאנחנו מחפשים את הדברים האלה שהם עושים מחוץ למסך, מבחינתי זאת סופר יצירה, וגם זה מוריד ממני חלק מהנטל של הארוחות, עכשיו שוב, זה לא שמרימים פה איזה ארוחת שישי לכולם, אבל הם כן יכולים להיכנס בערב, להכין איזה פסטה בסיר אחד, או לעשות איזה מתכון של איזה טוסטים משודרגים שהם מצאו, או הם הכינו סינבון לפני כמה ימים, כמעט התעלפתי על הריח 11 בלילה, הריח של קינמון בבית, אבל
זה מבחינתי מגרש משחקים, אני מרשה שזה יקרה, זה משרת את הבית, זה בטוח לא מתאים לכולם, לא לכל הילדים, לא לכל הבתים, לא לכל ההורים, אבל אני מספרת על עוד משהו שקורה פה בנושא האוכל והארוחות. הדבר הנוסף הוא כלים. אני יודעת שכל מה שאמרתי מתורגם להמון בלגן וכלים. אז העיקרון שאני מחזיקה בו ועובד לי מעולה, זה פעם אחת ביום. אני ממש בולעת את הרוק, אני מאוד אוהבת סדר וארגון, אבל אני בולעת את הרוק, אני לא נמצאת על הכלים כל היום. ממש לא. קודם כל מבחינתי אצלנו בבית, מה שכן הצלחתי לסגל ולקבל עזרה מהילדים, זה פינוי מדיח. אז פינוי מדיח הם עושים לפי תורנות. אבל להכניס כלים למדיח ולשטוף כלים, אני עושה. ואני עושה את זה פעם אחת ביום, אני מרכזת את הכלים בכיור, כמה שיותר מסודר, ואני מתפנה לזה בערב, אני שמה לי איזה פודקאסט, מוזיקה, משהו, אני עושה את זה בכיף, כמה שיותר בכיף, וכמובן אם בעלי מגיע בערב מהעבודה ונחה עליו הרוח, הוא עושה את זה פעם באף פעם, אני רוצה להגיד, אבל זה לא יפה, אבל פעם שאמא שלי מגיעה, שואלת אותי מה אפשר לעזור, אם אני רואה שהכיור עולה על גדותיו, אז אני אבקש עזרה. בקיצור, כיור של פעם אחת ביום. וואו, אני לא מאמינה שנכנסתי לפירוט הזה, אני מקווה שלא הלאיתי אתכם, אני כל כך לא נוטה לעשות את זה. טוב, בואו נעבור לדבר על מסכים. אז ככה, הרבה מכם מרגישים מאוד מתוסכלים וטובעים בתוך הצונמי של המסכים שכולנו חווים עכשיו. אני מרגישה שעל נושא המסכים במלחמה, אני יכולה להקליט פרק שלם. אז מה שנעשה זה דבר כזה, אני כן אתייחס למסכים כאן, ובבקשה, אני רוצה להזמין אתכם, עכשיו שכבר אתם חלק מקבוצת הוואטסאפ, ואתם יודעים גם איך להשיג אותי ברשתות, אם אתם שומעים את הפרק הזה, ואתם מרגישים שאתם רוצים לשמוע עוד על מסכים במלחמה, מעבר למה שאני הולכת להגיד עכשיו, אז בבקשה תכתבו לי, אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי לפעמים, כשאני מקבלת איזושהי הודעה, בבקשה, אולי תקליטי פרק על, זה נותן לי רעיון לפרק, לפעמים יכול להיות שזה יסתדר, לפעמים לא, אבל תנסו, בסדר? אני מזמינה אתכם לעשות את זה. אני אגיד כמה מילים על מסכים. זה בעצם היה הנושא שהכי הרבה רצו לשמוע עליו. אז ככה. דעתי על מסכים היא גם כן דעה לא כל כך פופולרית, אבל אני אגיד אותה בכל זאת. מסכים בחירום, וגם לא רק בחירום, יכולים להיות גם משהו או דבר או פתרון שהוא מנחם, ומרגיע, ומחבר, ומקרקע, ומשמח. מסכים יכולים להיות הסחת דעת שיכולה להיות מאוד חיונית לזמן של מלחמה. מסכים יכולים לבסט תחושות חזקות וגם שליליות. מסכים יכולים לייצר ודאות ושליטה, נגיד משחקי מחשב שהילדים משחקים, אפילו לא רק מחשב, אפילו ברול סטארס או משחקים בתוך הטלפון. יש לילדים שם שליטה במשחק, זה איזשהו צורך שהוא מאוד הכרחי עכשיו בזמן מלחמה, אני דווקא כן מדגישה את היתרונות של המסך, כדי שלא נראה בהם רק איזה חולה רעה שאנחנו רוצים להוציא מהחיים שלנו, אני רוצה שתדעו שיש למסכים עכשיו בתקופה הזאת תפקידים מאוד חשובים, תפקידים של ויסות ושל הרגעה ושל ודאות ושל שליטה, אבל לפני שאני אתן גם איזושהי רשימת כזה טיפים להתנהלות, אני כן רוצה לבקש מכם, כי זה יקל עליכם מאוד, להתייחס למסכים כמו לאוכל. עכשיו, איפה הבעיה? לגבי אוכל אנחנו יודעים איך להתנהל, אנחנו כבר עשרות שנים אחרי המהפכה שקרתה בתזונה, אין אף מאזין שלא מבין את ההבדל בין בננה לעוגת בננה, נכון? ואתם תדעו להתנהל עם שני המוצרים האלה, והלוואי ויהיה לנו את הידע ואת ההבנה ואת העמקה הזאת לגבי מסכים. אגב, זה לגמרי אפשרי, וזה חלק ממה שאני עושה היום במקצוע שלי. אז לפחות עכשיו, אנחנו עוד לא הולכים לעשות עכשיו מהפכות ולימודים והבנות גבוהות, אבל אם אנחנו נתייחס למסכים כמו לאוכל, זה מאוד מאוד יקל עלינו, כי לא משנה מה אמרתי לכם על אוכל, וכמה סיפרתי לכם שזה מרגיע ומחבר ומשמח, אף אחת לא תסכים שהילד שלה ילך לישון עם שקית ביסלי ביד, או יתעורר בבוקר וינחת לתוך עוגת שוקולד עם קצפת. נכון, הרי לא משנה שזה מלחמה ומתח ולא ישנו בלילה. יש לנו איזה שהם גבולות שסיגלנו לעצמנו, שהם גבולות איזה בריאים לגבי תזונה, שהם מוסכמים גם במצב שגרה וגם במצב חירום. אז אני אגיד כל מיני דברים על מסכים, אבל זה ברור
ואם אני עושה הקבלה לעולם המסכים, אז ברור שבאף המלצה שלי לא תהיה שהילד שלנו יהיה כל הלילה בפורטנייט, אוקיי? ובאף המלצה שלי לא תהיה שילד איכשהו פותח את העיניים, הוא ניגש לתוך תוכן במסך הכי מעורר ומקפיץ, בסדר? וזה אותו דבר עם תזונה. אני עדיף לפתוח את הבוקר עם מזונות, נכון שהם יותר איזי, ירקות, פירות, איזה פחמימה כלילה. אותו דבר עם מסכים, אנחנו תמיד, קיצור, תעשו את ההקבלה הזאת, ואתם תכף תראו תוך כדי שאני מדברת, אם ההקבלה הזאת יישב לכם בראש, אתם תראו כמה סדר זה יעשה לכם. לי זה פשוט, אתם מכירים את החלק הזה שיש הבנה, ופתאום מלא דברים מסתדרים, אז ההבנה הזאת, ההקבלה בין מסכים לתזונה, עשתה לי המון סדר בחיים. אולי בגלל שאני מאוד מחוברת לתזונה, לא יודעת. עכשיו אני נכנסת לכמה המלצות לגבי מסכים. עכשיו תראו, אני רוצה להגיד את זה במשנה זהירות. אני אתן כמה המלצות כלליות, ואני קצת אספר מה קורה אצלנו בבית. אני רוצה שתדעו שהקונטקסט של מה שאני מחזיקה אצלנו בבית, יכול להתקיים ולהתרחש, בגלל שזה גם דברים שאני מצליחה להחזיק בשגרה. אני לא ממליצה לאף משפחה לעשות מהפכות גדולות, אפשר לייצר שינויים קטנים שישרתו את הבית ואת המשפחה ואת הילד, אבל כמו שלא הייתי ממליצה עכשיו לעשות מהפך בתזונה בבית, ומבית אוכל קול להפוך עכשיו לטבעונות, זה לא הזמן, אנחנו במצב שהוא לא שגרתי, בסדר? אחד הדברים שאני מצליחה מאוד להקפיד עליהם, והוא לא מאוד מסובך, זה הבוקר והלילה, זמן ההמראה וזמן הנחיתה. זמן הנחיתה זה בלילה. ההמלצה היא 2 שעות לפני השינה לא לגעת במסך. עכשיו, לנסות לקחת את זה קצת אחורה, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה. אגב, ההמלצה היא גם קצת להחשיך את הבית, להוריד את הווליום בבית, באמת לעשות איזשהו זמן נחיתה, שהוא בכל מיני פרמטרים, גם בעניין המסכים. ושוב, זה כמו תזונה. הוא רוצה מאוד לראות, או אנחנו צריכים את המסך בערב, אז עדיף לראות איזה סדרה, ולא לשחק באיזה משחק שהוא ידליק לו לגמרי את המוח, אוקיי? לייצר איזה שהם התאמות. בכלל, שתדעו שלקרוא למסכים מסכים זה עוול מאוד מאוד גדול. מסכים זה עולם, זה כמו לקרוא לאוכל, זה כמו לשאול מישהו כמה אתה אוכל ביום. זה לא כל כך הגיוני, נכון? אוכל מה, אוכל מתי, אוכל איפה. שוב, אני רוצה שתיכנסו לתוך החשיבה הזאת שלצריכה דיגיטלית היא כמו צריכת תזונה, זה יעשה המון סדר. אז אמרנו זמן הנחיתה בלילה, גם זמן ההמראה בבוקר. עדיף להפריד את ההשכמה מהמסכים. עכשיו, כמה שאפשר, אוקיי? יש הורים שאומרים לי, אין מצב שאני מפרידה, זה עוד שעת שינה שלי בבוקר, הם קמים, הולכים לטלוויזיה, אני ממשיכה לישון. אין בעיה. מה שמשרת אתכם עכשיו הוא כשר והוא בסדר גמור. אני מייצרת פה איזשהו תפריט המלצות, תיקחו מה שמתאים. אם אפשר להפריד את המסך מאיך שמתעוררים, זה עדיף. אם אתם ערים ואתם יכולים לנהל את זה, אפשר להתחיל באכילה של משהו קליל, אפשר להתחיל באיזה משחק, אפשר סתם לשבת ולבהות, אפשר רגע לצאת לחצר אם זה מתאפשר. כל דבר שהוא יעשה איזושהי הפרדה בין ההשכמה למסך, הוא מאוד מאוד יעיל ועוזר גם לשאר היום. המראה ונחיתה, קצוות של היום, איך שהולכים לישון ואיך שמתעוררים, זה אחד. הדבר השני זה ההתראות הרעות. אני לא יודעת מי מכם עדיין מחזיק בטלפון את ההתראות, זה ההתראות המובנות של המדינה, יש להם צליל מאוד מאוד צורם, הצליל הזה מפריש קורטיזול באופן מיידי בגוף ומייצר סטרס. יש דרך להוריד את זה. תבדקו אם אתם אייפון או אנדרואיד, תבדקו דרך להוריד את זה, זה קצת מוסתר אגב, זה לא מאוד מאוד פשוט להוריד את זה, אבל תבדקו אפילו עם הצ'אט, את ההגדרות, תורידו את ההתראות הרעות, אבל אני לא בעד להיות מנותקים מן העולם, אני הורדתי את האפליקציה של פיקוד העורף, יש לי התראה במכשיר, גם התראה מקדימה, גם הזקה. ועוד דבר לגבי זה, לכל בני הבית הורדתי את כל ההתראות, אוקיי? זה עבד לי גם עם הילדים הגדולים, זה יכול היה לא לעבוד, אוקיי? זה עבד לי, גם בעלי הסכים להוריד, כל עוד כולנו בבית, אני הטלפון התורן, כשבעלי יוצא החוצה, הוא מפעיל את שלו, אבל כרגע, כשכולנו בבית, אין צורך שמספר מכשירים יצעקו לנו, ויכניסו אותנו למתח שלפעמים מיותר. אני נגיד נמצאת באזור, שיש לי המון התראות, ושליש מההתראות מתפתחות להזקה. למה אני צריכה את זה? אוקיי, אני צריכה את זה, אבל לא צריך שכל הבית יהיה בתוך האירוע. זה מספיק שהטלפון שלי הוא טלפון תורן.
דבר נוסף זה מסך משותף, להשתדל, אם אפשר, ואם זה מסתדר, לייצר מצבים של מסכים משותפים, סרט משותף, סדרה משותפת. אני נכנסתי לשתי סדרות עם שני הילדים שלי, עם הגדולה ועם האמצעי, כל אחד מהם סדרה אחרת, האמת שזה ממש ממש כיף, מעביר לנו זמן, אנחנו עושים בינג'ים כיפים, זה גם משהו כיפי. דבר נוסף זה מסך אקטיבי, Just Dance, ויש כל מיני קונסולות משחק שאפשר לשחק פיזית, להחזיק את השלט ביד ולעשות תנועות פיזית, זה אחלה. דבר נוסף זה חדר השינה. עכשיו אני יודעת שמסך בחדר השינה זה אישו מאוד גדול אצל משפחות, גם אצל ההורים עצמם וגם אצל ילדים שהם יותר מתבגרים. אני חייבת להגיד שההמלצה הגורפת היא להרחיק כמה שאפשר מסכים מחדר השינה. אני יכולה לתת על זה הרצאה של 3 שעות. בינתיים אני אצמצם את זה ואגיד שזאת ההמלצה. ושוב, אנחנו במצב חירום, תעשו כמיטב יכולתכם, תזכרו שזאת ההמלצה, אם זה כבר בחדר שינה, אז שיהיה קבוי, שיהיה בלי צלילים, אני לא יודעת, תנסו, שוב, כמיטב יכולתכם, זאת ההמלצה, ותנסו להתקרב אליה כמה שאפשר. אני יכולה להגיד שאצלי ספציפית, קורה משהו הפוך, בזמן שגרה, זה אגב פרוטוקול המלחמה שלנו, בבית שלנו, בזמן שגרה, לא רק שהטלפון שלי לא בחדר השינה, הוא לא נמצא בקומה שאני ישנה בו. אני מניחה אותו בקומה למטה, יש לנו קומת מטבח סלון וקומת מגורים שינה למעלה. הטלפון שלי נשאר בסלון, אני ישנה עם הטלפון בקומה אחרת, בזמן שגרה. בזמן מלחמה, הטלפון צמוד אליי בשידה ליד מיטה. הילדים רואים את זה, הם יודעים את זה, הם מבינים שהמצב הוא לא רגיל, וזה בסדר. ככה הבית שלנו מתנהל בשגרה. גם הטלפון שלי הוא טלפון תורן, אז הכל בסדר. יש לי גם משפחה שפרוסה בכל הארץ, אני ממש ממש רוצה להיות זמינה 24/7, זה ממש חשוב לי. אז זה אצלי. עכשיו, יש דבר שנקרא הברוקולי של המסכים. נכון, מקודם אמרתי שמסך זה לא מסך, או מסך, כאילו מסכים זה לא איזה משהו כללי כזה, אז יש גם במסכים ברוקולי, וכדאי שנכיר אותו. לדוגמה, הבן הצעיר שלי נרשם עכשיו בדולינגו ללמוד קוריאנית. איזה חמוד זה. זה מתוק לאללה מבחינתי, אחלה, שיש שם שילמד. יש כל מיני תוכנות למידה, יש תוכנות עיצוב, יש המון דברים, כי אני אגיד לכם, פשוט העולם הופך והולך לכיוון שהכל יהיה במסך. אז אי אפשר למדוד או להגביל זמני מסך. גם הזומים המעיקים והמעייפים האלה, שעוד לא אמרתי עליהם מילה, אני לא יודעת אם להגיד, בסוף הפרק הזה מופץ, אני לא יודעת מי מקשיב לו, אז אני רק אגיד שגם זומים מהבית ספר הם מסך. אז מה נגיד על זה? שזה חשוב? זה לא חשוב? שוב, תחשבו, אז זה יכול להיות בתוך הברוקולי של המסכים, וזה יכול להיות גם לא. אבל מה שאני מנסה להגיד, שיש מסכים שהם מאוד מאוד חיוביים וחיוניים, כי יש המון דברים, והמון תפקודים, והמון שימושים שאנחנו עושים היום במסך. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, שאני עשיתי בו מהפך מאוד מאוד גדול, זה הזמן ממד. מסכים בזמן ממד. תראו, באיראן הקודמת, אני נכנסתי קבוע לממד עם הטלפון שלי, והייתי מחוברת מאוד מאוד למה שקורה. הייתי בלחץ מאוד גדול, רציתי להיות בשליטה, וגם הילדים שלי נכנסו עם המסך שלהם, והתעדכנו בקבוצות של החברים, ושלחו תמונות ועדכונים, ואני החלטתי במלחמה הזאת, שאני משאירה נכון, הטלפון שלי הוא טלפון תורן, סבבה. סיים את התפקיד שלו, הוא נשאר מחוץ לממד. ויש לזה כמה יתרונות. אחד, זה שאני מאוד מאוד קשובה למה קורה עם הילדים. לפעמים הילדים מניחים את הטלפון שלהם, לפעמים הם בכלל לא נכנסים איתו. לפעמים אני נוגעת בהם, או מדברים על משהו, או פתאום אני רואה איתם משהו במסך שלהם, או אני יכולה להיות פנויה אליהם. זאת הכוונה שלי. שאם אני נמצאת במסך שלי, אני לא מצליחה להיות פנויה אליהם. עכשיו, למה זה מתאפשר לי? אם בעלי נמצא בו איתנו בממד, אנחנו קוראים לו כתבנו בשטח, הוא נכנס עם אוזנייה, מקשיב למה קורה, הוא יכול לעדכן אותנו, באיזה אזור, איפה הייתה נפילה, מה קורה, כזה. אגב, לגבי יציאה מהממד, אף פעם אין לנו בעיה, בגלל שהילדים מחוברים לקבוצות, אז תמיד אנחנו יודעים מתי לצאת, אין עם זה שום בעיה. אז זה נגיד החלטה שאני קיבלתי, בסדר? לגבי זמן ממד שלנו. וגם יש לי פה בממד מחשב, ולפעמים נגיד יצא שעשינו פעם אחת קריוקי, ופעם אחת ראינו איזה סדרה, זה נורא נורא תלוי. אבל הפכתי את הזמן ממד מבחינתי, לזמן שאני רוצה להיות פנויה עליהם. אז זה שינוי שעשיתי, שוב לא מתאים לכולם, מתאים לכם, תיקחו.
יש עוד משהו ששוב, דווקא בהרצאה נתבקשתי להרחיב עליו, ועכשיו אני לא אעשה את זה, למרות שיש לי ממש הרבה מה להגיד עליו, ואני רק אגיד עוד משהו שאני מאוד מקפידה עליו בשגרה, וגם זה עובד לי להקפיד עליו בזמן מלחמה, שאני בבית שלנו לא מסכימה דאבל מסך. זאת אומרת, אתם לא יכולים גם להיות בטלפון, וגם להיות בטלוויזיה. אתם לא יכולים להיות באייפד ובטלוויזיה, או באייפד ובטלפון. תבחרו מסך אחד, ושם אתם מתמקדים. תבחרו תפקוד אחד, פעולה אחת, משהו אחד שאתם עושים. יש לזה המון המון הסברים, גם חינוכיים, גם קוגניטיביים, גם הורמונליים. תסמכו עליי, ואם תרצו הרחבה, תגידו לי, אבל ההמלצה היא להיות במסך אחד כל פעם. המוח שלנו לא יודע לחלק את הקשב, הוא עושה קפיצות בקשב, ויש לזה השלכות לא משהו. אז הם אומרים לי, רגע, אני רק שולח הודעה, אין בעיה, תעצור רגע את הפרק, תשלח את ההודעה, תחזור. אבל זה משהו שוב, שהתחלתי איתו הרבה לפני המלחמה, זה בשגרה אצלנו, אז קל לי להמשיך איתו. טוב, מילה וחצי על סטרס, כי באמת יצא לנו פרק ממש ארוך. תקשיבו, כל מה שקורה סביבנו יוצר ריכוז גבוה של מתח, הפרשה של הורמונים כמו קורטיזול, אנדרנלין, דופמין, אם אני גם מחברת את המסכים, במיוחד אם זה מסכים אקטיביים, אז אנחנו מאוד מודלקים, אוקיי? מטף כיבוי האש של כל הדבר הזה, זה אוקסיטוצין. אוקסיטוצין הוא הורמון החיבור והאהבה. מה זה אוקסיטוצין? זאת אומרת, לא מה זה, זה הורמון החיבור והאהבה, אבל איך אנחנו גורמים לגוף שלנו להפריש אוקסיטוצין, שבעצם יאזן את הסטרס שאנחנו חווים או מרגישים בגוף. הפרשה של אוקסיטוצין קורית במגע פיזי, אני מאוד ממליצה לכם במשך היום, כמה שאפשר, כמה שאתם מוזמנים, כמה שהילדים מאפשרים, לגעת בהם, לעבור אפילו לתת חיבוק, לתת ליטוף, משהו, פיזית לגעת, אם הם מרשים חיבוק ארוך בכלל, אם הם מרשים לשבת איתכם מקורבלים בסרט, וואו, כאילו, זה מעולה. אז מגע פיזי, מבט, לא מבט כועס, מבט אוהב, משחק משותף, ריקוד, אמרתי just dance, תקשיבו, just dance, זה אחת היציאות, תנסו את זה. שיחה טובה, צחוק, הומור, גם חיית מחמד, זה עוזר להפרשת אוקסיטוצין. שוב, אני לא ממליצה לאף משפחה, ממש זה הזמן לאמץ חיית מחמד. יכול להיות שכן, אבל אם יש חיית מחמד, לשחק איתה, להוציא אותה לטיול, בכלל לצאת לשמש, זה לא הפרשה של אוקסיטוצין באופן ישיר, אבל ויטמין D וכל מה שקורה בחוץ, זה בהחלט מסייע לאוקסיטוצין. טוב, אז אני רוצה רגע להגיד כמה דברים ולסגור את הפרק שלנו, כי אין מצב שאני חוצה את השעה. אז ככה, תדמיינו שלטר גדול כזה, ואנחנו עוברים ממצב שגרה למצב חירום, אוקיי? המשפחה עברה עכשיו למצב חירום. תחשבו על כל הדברים שדיברנו עליהם, ואיזה שינויים קרו אצלכם במשפחה, מה אתם מסכימים, מה אתם לא מסכימים. אני אומרת לכם באחריות גמורה, גם שהמצב יעבור, אין ברירה, הוא יעבור, אבל מה שכן רציתי להגיד באחריות גמורה, לפחות מתוך המקצועיות והמומחיות שלי, שהילדים לא יתרגלו למצב החירום הזה, באופן שהם לא יוכלו לחזור לשגרה. יכול להיות שתהיה תקופת הסתגלות הפוכה, יכול להיות שנצטרך איזה שהן התאמות, אבל אל תחששו להתנהל עכשיו באופן שישבש לכם אחר כך את השגרה. תיתנו מענה מתאים, שלם, הגיוני, אחראי, הורי, למצב הקיים. לדוגמה, אם ילד זקוק לישון איתכם בזמן הזה, אל תחששו שישן איתכם בזמן הזה. זה לא זמן לחנך, זה זמן להיות בקרבה ובקשר, וגבולות, תעשו את הגבולות שמתאימים למצב הקיים ומשרתים אתכם. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד, כל מה שקורה צריך לשרת אתכם ולתמוך בכם עכשיו. מתאים לכם שהם ייכנסו לזום, זה בסדר, זה מסתדר לכם שייכנסו. לא מתאים, זה לא יקרה, וזה נכון לגבי המון דברים במהלך היום. כל הזמן תעבירו את זה במסננת. זה משרת אותי, זה תומך בי, אוקיי, סבבה. לא תומך בי, לא משרת אותי, אני מוציאה את זה החוצה. זוכרים שאמרתי שהמטרה של כל ארגון היא הישרדות ומינימום נזקים? אז מבחינתי אחד הדברים הכי יקרים וחשובים, זה קודם כל השפיות שלי וה-well-being שלי, ואם אני
אשתבש, לא יהיה טוב, ולכן רק מה שמשרת אותי ותומך בי יקרה פה בבית. אני מוותרת על המון דברים, ואני מסכימה להמון דברים, העיקר לייצר איזושהי שגרה שאני אוכל, שגרת מלחמה כזאת שאני אוכל לעמוד בה. והדבר שיקר וחשוב, אני מניחה שאתם תסכימו איתי, זה הקשר שלנו עם הילדים. אני לא רוצה שבסוף התקופה הזאת אני אהיה בהריסות. אני לא רוצה, לא המסכים שווים לי את זה, לא האוכל שווה לי את זה, לא השעות שינה שוות לי את זה. ממש לא. יחד עם זאת, ברור לי שאנחנו צריכים איזשהם גבולות ועוגנים כדי להחזיק את הדבר הזה. זאת אומרת, אני אומרת שני דברים שאולי יכולים להישמע לכם מנוגדים, אבל הם לגמרי משתלבים ביחד. חברים, תחזיקו מעמד, כולנו ביחד. גם אני הסכמתי לעלות לפרק הזה כשאני אחרי 2 לילות כמעט בלי שינה, שאני יודעת שהוא לא יצא בדיוק כמו שרציתי, ואני צריך גם לבלוע את הרוק, ולהחליט שהוא יוצא לאוויר, ואני לא אצליח לשפר אותו לרמת הפיין לגמרי, ואתם תסלחו לי על זה, ואני אסלח לעצמי על זה, כי אמרתי גם שאנחנו מתרגלים חמלה בתקופה הזאת. הגענו לסוף הפרק, תודה רבה לכל מי שהאזין עד עכשיו. אני אאחל לנו לילה רגוע ורצוף, זה נכון גם לגבי היום, שיהיה לנו יום רגוע ורצוף, ותצטרפו לקבוצת הוואטסאפ, האמת היא ששם הכל קורה. אני הייתי דוקטור ענבל כהן מידן, ואנחנו נתראה בפרק הבא.